מה רצינו להגיד לדודה אוסי? מזל טוב דודה אוסי! אנחנו כאן בשלט, אני לא יכולה לתת לך את זה, אבל הייתי רוצה. אז קחי תמונה של הקרחון הענקי שלי. וואו! עכשיו תורי! כן, תרמו לי עכשיו. אני לא הייתי חובב ברעב, אבל הייתי נותן לך את זה בתור מתנה יום הולדת, את קרח אבא של אבא מוצלי. וואו. אני אוהב אותך נורא. ותסתכלו על האצבע. מה אנחנו מקווים שיהיה לדודה אוסי השנה? ליאמי, מה אנחנו מקווים שיהיה לדודה אוסי השנה? שתמצא חתן! מה עוד? שהיא תצליח. שתמצאו גם אני אמצא חתן. כן, גם למולי יש עוד מעט יום הולדת. טוב, ביי ביי דודה אוסי, מזל טוב. כולם לעשות ביי ביי לדודה אוסי. התמונה שלי שאתם מברכים שאני אמצא לי כלה. אז הנה, אנחנו מברכים גם את מולי שימצא כלה בקרוב. ביי ביי דודה אוסי, מזל טוב, אוהבים אותך המון. למרות שקצת קר לנו, עדיין אוהבים אותך, ביי ביי.